עם ישראל הוא בעת צרה שלא היה כדוגמתה מאז השואה. מעולם מאז השואה האמנו שלעולם זוועות לא יחזרו על היהודים. נרצחו נשים וילדים ומתחילה מלחמת מצווה. 2 מהתלמידים שלי כבר, לי יש 1,000 תלמידים, 2 מתלמידיי כבר קברתי אותם. הבנים שלי שנלחמים ואני שנלחם בוחמות. והבני שלי, אני מקצר, ב2 דקות אני מסיים. ב2 דקות. 2 מהתלמידים שלי, אני מכאן הולך לעזה. יכול להיות שהיום אני אהרג וחלק מכם יבואו ללווייתי. חבר'ה, כרגע יש לנו כבר מעל 1,300 יהודים שנקברים כל 5 דקות לוויה. חשוב שכל בחור יגיע לפחות ל2 לוויות בשבוע, יבקר 2 פצועים ויראה